מה, למה את לא עונה? את יודעת כמה דברים אני צריך לעשות? גרעינים, בירות, בירה שחורה, ארבס. מה זה ארבס? אז תגידי חומוס. אז פול פטריות וכאלה גם צריך? חומוס עגול. נו מה, את פותחת בר, זה ברית. לכו לחדר, לכו לחדר. אז ששולם זוכר הביא את זה. מה זה שולם זוכר? מאיפה הבאת את זה? מה זה המנהג הזה? מה זה כולם עושים? למה לא דלקה לא עשינו את זה? זה רק לבנים? אז תחזרי ונעשה את זה. ערב שבת? אז כולם הגיעו לנו לסעודה ראשונה, אז צריך להכין את כל השבת. כן, רגע. חבילה. חבילה. כן, אני רואה כאן חבילה. שניצל אוף פרוס, אבל זה לא נראה כמו שניצל. אני? טוב, באיזה קיור? הימני או השמאלי? הימני זה הבשרי. הימני זה הבשרי. ידעתי את זה. אולי מה שלך תעשה? אמא שלי? נשמה, אנחנו נוסעים ארוחות שבת בבורגראנץ'. אולי נזמין אוכל? לא, יש מלא אוכל, יש שימורים ויש מנה חמה. אני אעשה פסטרמה עם חמוצים וזהו. נו מה, את בוכה? די, מאמי, מה את עושה מזה סיפור? את לא האישה הראשונה שיולדת. אז הם יאכלו אצל השכנים כמה ימים, בסדר? נו, בקיצור, מתי את מגיעה? אז אני אהיה עם התינוק. יאללה, אפשר לחשוב, יושבת כל היום רגל על רגל, מניקה על כיסא נדנדה, חושבת את בקופה קבנה, וואלה, החיים הטובים, מתאים לי. מה קורה, יניב? תגיד, יש מצב אני אצלך השבת?